שבועיים לפני 1 בספטמבר, וראש הממשלה יאיר לפיד נכנס בפעם הראשונה לעובי הקורה במשבר החינוך. שר האוצר ליברמן ושרת החינוך שאשא ביטון דנו במשך שעה עם לפיד בהכנות לפתיחת שנת הלימודים הבאה על רקע איומי השביתה. בהמשך הערב גם שוחח לפיד עם יפה בן דוד. אני אחרי 28 שנים רוצה לצאת מהמערכת. לא יכולה יותר, אני פשוט לא יכולה יותר. כל הדרישות והכל. ועכשיו ההצעות של האוצר כל כך בזות שפשוט בושה למדינת ישראל. משרד האוצר שיפר במעט את הצעתו למורים, אחרי שאתמול זעמה שאשא ביטון על תוספת עלובה כלשונה של 300 שקלים בנטו למורים בעל ותק של יותר מ-15 שנה, עלתה התוספת ב-100 שקלים ל-400. שכר המנהלים המתחילים עלה בעוד 2,000 שקלים, ובימי החופשה נוספו יומיים של חופשה למורים לבחירתם בתמורה לצמצום חופשת פסח. יש הצעה כתובה, אפשר לשבת על אותה הצעה פה 72 שעות, עד שיוצר אשן לבן. אבל לא הכל ורוד. באוצר דורשים מהמורים לצמצם בתמורה את משרת האם למורות. הטבה שקיבלו עד כה מורות לילדים עד גיל 14 תרד לגיל 12. בנוסף, אם עד כה מורים מעל גיל 50 היו זכאים להטבה של הפחתת שעתיים של לימוד פרונטלי, כעת באוצר דורשים להעלות את גיל ההטבה ל-52. צריך לעשות הכל על מנת להטיב איתם, ואין מורה שלפי המתווה של משרד האוצר או לא מקבל את איזשהו תגמול. שאר ההצעות של האוצר עדיין מונחות על השולחן. העלאת שכר מורה מתחיל ל-9,000 שקלים, מענק התמדה של 24,000 שקלים למי שישאר במערכת יותר משלוש שנים, העלאת תגמול המורים על שעות חינוך, ריכוז שכבה ותפקידים נוספים, וסיכרון ימי החופשה, החזרת הלימוד בשלושה ימי איסור חג לק בעומר ותענית אסתר, בתמורה לקבלת חופשה בחמישה ימי שישי. לגבי הסתדרות המורים, באמת חבל שהם מוציאים מיליונים על הקמפיינים, עדיף היו משלימים באמת לאותם אנשים שהם רצים להשלים במערכת. בהסתדרות המורים ומשרד החינוך תקפו את הצעת האוצר ודחו אותה על הסף. לדבריהם, שנתיים בלי הסכם, 400 שקלים למורה שעובד יותר מ-15 שנה, זו הצעה עלובה. מחר ייפגשו מזכ"לית הסתדרות המורים והממונה על השכר באוצר להמשך המסע ומתן. מדובר לדעתי לא בפערים אלא בניסיון פה פשוט לעשות מכתב נוכח הלוח הזמנים הפוליטי. וגם בגזרת ארגון המורים אין שקט, בינתיים היושב ראש רן ארז עדיין מתאפק ולא מכריז על שביתה, למרות לחצים שמופעלים עליו מצד הנהלת הארגון, אך בשבוע הבא גם זה עשוי להשתנות.